בשביל שנוכל לחדר ניואנסים. כשאני יושב ומחשבות נעלמות, אז הרבה פעמים אני, כתוצאה מכך אני נרדם, כשאני... זה אומר שיש כיסוי. זה לא מצב של נוכחות, כן? שמתי לב לזה. זה אומר, יש לך להיבונן לתוך זה, אם אתה חש עייפות תעמוד. אז עמד. כן. אבל התחילה תגובתיות. קצת. אני אומר, זה קשה. זה לא היה לרגע קשה, כל הזמן קשה, זה לא נעים, זה לא זה. זה רק השבוע. בסדר, זה תרגול גם מאפשר להיות עם התגובתיות בלי לזוז ממנה, כי מי שאתה לעולם לא זז, כן? וזה תהליך של ניקוי. שום תרגול לא יכול למישהו להתעורר לעצמו, רבותיי. שום תרגול. רק מה, כשאתה עומד אפילו בלי לתרגל, יש איזה מין תצפית ישירה שקורית על התגובתיות עצמה, זאת ההזדהות השגויה, וכשתתעורר היכולת החקירה, היא תמוסס את עצמה, היא תמוסס את התגובתיות, והיא תתמוסס בעצמה. כן, זה כמו אם יש שדה קוצים, החקירה לתוך עצמך זה כמו האש, היא שורפת את כל הקוצים, ואז גם הקוצים וגם האש נעלמים. אז מה שקורה, התגובתיות נמצאת, יש לפגוש את זה בלי לזוז. גם בחיים. יש תגובתיות, תעצרו, תסתכלו. כי אם זזים, בעצם מתנגדים לה, וכשמתנגדים לה או נמנעים ממנה, מזינים אותה, משמרים אותה, מקבלים בדיוק הפוך. איך עושים את זה בחיים כאשר, זאת אומרת, נגיד אתה באיזו אינטראקציה עם מישהו תן לי דוגמה, בוא נעשה את זה עכשיו. יכול לומר, נגיד עם הבת שלי, כן. שמעוררת בי איזושהי תגובתיות, ומדברת איתי או משהו כזה. ואז מה קורה בתוכך? אז מתחילה תגובתיות. איך היא מתחילה? איזה מאור ביקס, התנגדות, דברים מסוג הזה. אוקיי, ואז מה קורה? אתה עונה? מה שאני מזהה כרגע, שגם אם אני עונה או גם אם אני לא עונה, זה משהו שאני מכריח את עצמי לעשות במחשבה, וזה לא משהו שקורה מעצמו. זה לא יכול לקרות מעצמו, כי רק אם תהיה מעוגן בעצמך, בעצם זה יישרף. אז ברגע שאתה חווה את הכעס, אתה בודק, אוקיי, היא מעוררת בי תגובתיות, האם זאת האמת? התגובתיות היא כתוצאה ממנה, האם זאת האמת? זה לא בגלל שיש לי איזה אמונה מסוימת, האם זאת האמת? אתה מתחיל לבדוק מה באמת באמת קורה בתוכך. כן? מה קורה שם? ואתה בודק אם זה אתה. האם בכלל התגובתיות נוגע בך? כי לפעמים מישהו אומר לי אני בתגובתיות. ואז אני שואל אותו, אוקיי, תגובתיות מופיעה. מי רואה אותה? מי מודע לה? מי יודע אותה? האם אתה התגובתיות? יש לבחון את זה בזמן אמת. אם יש שם בשיחה הזאת גם שאלה ממנה, שהיא מצפה לתשובה, אז כאשר אני בודק עם עצמי... תן לי דוגמה. תן לי, תשאל, תהיה, כי תשאל אותי. למה אתה כל הזמן ביקורתי אליי? למה אתה מבקר אותי? למה אתה מעביר עליי ביקורת? אני לא משתלט על הביקורת הזאת. אני מזהה שאני מאוד ביקורתי אלייך. אני מתנצל על זה. אני אעשה כמיטב יכולתי
לעבוד עם זה. תודה שאת משתפת. אני מזהה שאני ביקורתי, אני מתנצל. אני גם ביקורתי לעצמי, זה רק גם יוצא אליי. כי אני אעשה כמיטב יכולתי לבחון את זה בתוכי, ביני לבין עצמי. איך אתה עונה לה באמת? זה מה שאלון היה אומר לה. יופי. אל תענה. היא נותנת לי את ההזדמנות, את המתנה. כי אני רוצה לדעת האמת, נכון? האמת היא זה שאני לא זז. יש ללמוד לעשות הבדלה. אתמול היינו בשיחה בארוחה, ושיתפתי משהו על קמבודיה, ועל הקמבודי, ועל הממשלה ששמעתי, ואמא שלי אמרה, היא שאלה, היא אמרה משהו, את זוכר? שזה לא כמו שתיארת? כן, היא אמרה שזה לא כמו שתיארתי. ואז אמרתי לה, כן, זה בטח כמו שתיארתי, וישר אחרי זה אמרתי לה, ברור שלא, אני אין לי שום מושג, סתם מישהו סיפר לי סיפור, אני לא יודע. אז באותו רגע, זה היה ממש מצחיק גם לראות את זה. היה סתם איזה סיפור. עכשיו, הכל זה סתם סיפורים שהתודעה מספרת לעצמי. אז בשביל להיות ככה, זה, יש לך להסתכל פנימה, נכון? לחוש. אם אתה רק על פני השטח בתגובה, אתה לא יכול לענות ככה. אם אתה באמת רגע רוצה לדעת האמת, אז זה ינחה אותך. אז אני משתף עם אנשים. אם אתם apparently, נראה כאילו אתם בקונפליקט ובשיחה, כשמישהו שואל אותך ואתה בתגובה, אל תסתכלו לו בעיניים. אתם יודעים למה? רק בשביל להיכנס את תשומת הלב שלכם פנימה. אז אם אני אסתכל למטה, עכשיו זה לא כי המבט, אני מעוניין להפנות את המבט פנימה, רק עם העיניים, אם אני מסתכל לעיניים, ההרגל אולי אין לי יכולת מספיק להסב את תשומת הלב פנימה, באמת להתבונן ולחוש מה קורה בתוכי, אז התגובתיות תענה. היא תדבר בשם אני ישות נפרדת למרות שהוא לא קיים. זה עונה על ה... זה מזכיר לכולנו, במידה וזה יקרה, איך באמת ליישם את זה בחיים. אם לא מיישמים את זה בחיים, זה לא שווה. זה באמת לא שווה. אל תיקחו את המחשבות כל כך ברצינות, הן גם ככה לא אמיתיות. עוד מוזמנים לשתף מה ראיתם וחוויתם.